פרשת תרומה, והיו הקירובים פורסי כנפיים למעלה, סוככים בכנפיהם על הכפורת, ופניהם איש אל אחיו. שואלים חז"ל, מה זה הקירובים האלה? ולמה צריך אותם? הרי הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, מלוא כל הארץ כבודו. אם הקדוש ברוך הוא צריך את הזהב הזה, אם הקדוש ברוך הוא צריך את הקרובים, אם הקדוש ברוך הוא צריך את הכפורת, אם צריך את הארון, למה הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו כאן לעשות קרובים ולעשות משכן ולעשות ארון העדות, ושארון הלוחות יהיו בדור, אבל הכל מזהב, מבית ומחוץ, באמצע, שיהיה עץ, הארון האמצעי היה מעץ, עץ ארץ. רבותיי, יש כאן סוד גדול. אהרון רומז לתורה. כשהתורה נתונה בארון, רומז לתלמיד חכם, אדם שלומד את התורה. כל המטרה של היהודי שבא לעולם כדי לעסוק בתורה. וזה התורה הקדושה. התורה הקדושה נתונה בתוך הארון הזה. ממה הארון צריך להיות? צריך להיות מבחוץ זהב ומבפנים זהב. זה רומז ליהודי שלומד את התורה שהוא צריך להיות מזהב. יש לו לב זהב, ומבחוץ גם כן, כלפי אחרים, לעשות חסדים, לעזור, לתת יד, זה זהב. כמו כשאחד אומרת, תדע לך הרב בעלי מלאך. אחד אומר, תשמע, זה הבן אדם הזה ממש מלאך. הוא כל כך עוזר, כל כך עושה חסד, אבל האמת היא, תלוי איפה. אם זה רק בחוץ, בבית הוא לא עושה כלום, אז הוא לא זהב, הוא לא מלאך. אחת אישה אחת אמרה, בעלי, זה לא, לא, לא התכוונתי למלאך, מלאך טוב. מלאך המוות. זאת אומרת, יש מלאך ויש מלאך. אקו מלאך הוא אקו. אבל תלוי איזה. לכן אומרת התורה הקדושה, גם מבית וגם מבחוץ לצפנו זהב, שיהיה זו זהב. אז למה צריך עץ באמצע? העץ בא לומר שגם אם אתה זהב, אל תהיה גאוותן. תהיה עץ, עץ שפה, לא זהב, לא כלום. לכן באמצע, אהרון מעץ. עץ פשוט, עץ ארז. אז שאלו אותי, אז למה עץ ארז? ארז זה גבוה, מלשון גבות. אמרתי להם, גם אם הוא תלמיד חכם, צריך שיהיה בו קצת מגאווה. צריך שיהיה שמינית מגאווה. לדעת שלא פוגעים ברב, לדעת לפסוק כמו הרב, לדעת להנהיג את העדה, לדעת שהרב יהיה לו גם סמכות. זה נקרא שמינית מגאווה, אבל זה לא חס וחלילה גאוותן, כאילו אני ואני, זה חס ושלום. רבותיי, הקרובים האלה היו פורסים כנפיים, ככה יהודה. היו אחד זכר והשני נקבה, והיו ככה כאילו מחובקים. כשעם ישראל היו עושים רצון השם, הקרובים היו ממש ככה, מחוברים, כמו זכר ונקבה שמסתכלים אחד על השני. וחס ושלום, עם עם ישראל, לא היו עושים רצון השם, הקרובים, אפילו שהם מזהב, היו הופכים את פניהם. אמנם, רק הפנים שלהם היו מתהפכות, אבל הכנפיים היו מלמעלה, עדיין שוחחים. למה? היו מחבקים לתקווה, הכל מלמעלה. אולי יחזרו עם ישראל בתשובה. אבל שימו לב, זהב יכול להתהפך. יכול, זהב, יכול להתהפך לבד, ולא, זה לא, לא בטריה, ולא היה לו חשמל, ולא היה לו אופניים חשמל, לא היה שם חשמל, וזה היה מתהפך. כשעם ישראל לא עושים רצונה, מתהפך. לכן רבותיי, זה היסוד. היסוד של לימוד תורה, רק אם יש אהבה, אם יש אחווה. יש שלום, יש אחדות, כמו שראינו שעם ישראל קיבלו את התורה בהר סיני, מה היה? ויחן, שם ישראל נגד הארץ. כשהיו מאוחדים, וייחן, בלב אחד, רק אז קיבלו את התורה. וזה מה שכתוב כאן על הקרובים, שהתורה ניתנה בתוך הארון, הכל מזהב, מצופה מזהב. גם המנורה, ראינו שצריך שיהיה פרחים, כפתורים, גביעים, הכל מזהב טהור. למה? האור של המנורה זה רומז לאור של התורה, של היהודי שלומד תורה. לכן היה מאיר אור המנורה, הנר המערבי דולק כל היום. ועד כדי כך שכל הנרות היו, הצורה שלהם לא היו כלפי מעלה, היו דולקים כלפי הנר המערבי. כולם משובדים לנר המערבי, שזה אחדות השם יתברך. לעשות רצון השם. וזה מה שכתוב בפרשה בהתחלה, ויקחו לי תרומה.
אותו דבר, מה זה לי לשמי? אותו דבר גם כן. כשאדם בונה משכן, מה כתוב? כשאדם בונה משכן, לשמי, לשם שמיים. חס ושלום, אם אדם בונה את המשכן לא לשם שמיים, לא שורה השכינה. השכינה לא שכונה, לא שורה בו. מה זה שווה משכן, בית כנסת, בית מקדש, בלי שכינה? מה זה שווה? אבל כשיש אהבה בבית כנסת, שיש אהבה בין בני אדם, היום יש מחלוקת. היי, השמאלנים קופצים על השולחנות, והפגנה, וכל הבתי ספר, כל הבתי ספר, מקו בית ספר. אז כולם אומרים, שמע, שלא יהיה מחלוקת. צריך לעשות אהבה, צריך לעשות אחדות, צריך לגשר, צריך להרבות אהבה. רבותיי, זה לא מחלוקת. משה רבנו וקורח, זה מחלוקת קורח בעדתו. הם בעצמם עושים מחלוקת עם עצמם. לא יודעים מה הם רוצים. זה מראה לנו כמה אין יראת שמיים. כשאין יראת אלוהים במקום הזה, והרגוני. הם יכולים להרוג את נתניהו ולהרוג את חברי הכנסת ולרצוח אותם. מוכנים הכל. אין אלוקים, אין יראת שמיים, אין להם כלום. יש להם רק שנאה ואיך לעקור את הדת ולהכניס חמץ בבתי חולים. מה אכפת לך אם החולים יאכלו כשר? שבוע אחד. זה דאורייתא, אנחנו בארץ ישראל, מדינת ישראל. אתה רוצה לכבד את הערבים? אנחנו יהודים. ערבים שימותו, ערבים. מה אתה דואג לערבים אנחנו יהודים, צריכים לדאוג לעצמנו. רבותיי, המחלוקת הזאת, זה נובעת מחלוקת קורח בעדתו. לכן כשהתורה כותבת קרובים, היא לא כותבת על הגויים, כותבת על עם ישראל. הכל תלוי בנו. אם אנחנו נהיה מאוחדים ונאהב אחד את השני, הקרובים האלה עד היום הם נמצאים איפה? כמו שכתוב, ושכנתי בתוכם ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם. אתה רוצה לדעת איפה הקדוש ברוך הוא שוכן? הוא נמצא בתוכך. אבל אם חס ושלום יש לך מחלוקת ויש לך שנאה, הקדוש ברוך הוא לא שוכן בתוכך. הקדוש ברוך הוא בורח. השכינה בורחת. הנשמה נמצאת מעל הראש שלנו, כמו הילה, אומר הזוהר הקדוש. הנשמה זה הילה. כשאתה עושה מצוות, אתה מכניס את השכינה אליך, לתוך העצמות. אבל כשאתה חס ושלום עושה עבירות או מחלוקות, או לשון הרע, או שונא, או חס ושלום קנאה, שנאה, השכינה לא יכולה לשרות בך. היא בורחת, היא בורחת. אין, השכינה בורחת מעליך, הנשמה בורחת מעליך. ככה אומר הזוהר הקדוש. אז כמה זה חשוב שבאמת אנחנו רוצים את האחדות, רוצים את האהבה, אבל האהבה יכולה לבוא דווקא דרך תורה. כמו שאחד שאל את הבן איש חיים. בן איש חיים, חכם יוסף חיים, אמר לו הרב, יש לי הכל, יש לי ילדים, ויש לי כסף, יש לי אוטו, ויש לי מחשבים, ויש לי זה, הייטק, ויש לי דניה, ויש לי כלת ענדי. כבוד הרב, למה אין שמחה? מה הרב אמר לו? הרב אמר לו, תדע לך שכל העצבות באה בגללך. אם אתה תדע להעריך את עצמך, ותדע לדעת, להודות להשם מה שיש לך, תבוא השמחה. תיתן ויתנו לך, תיתן ויתנו לך, כמו התרומה. מתי אדם מרגיש שמחה? כשהוא נותן, כשהוא משחרר, כשהוא נותן לאחרים ועוזר לאחרים, כמו שכתוב, משכיל אל דל, ביום רעה ימלטהו. ככה כתוב בפסוק. זאת אומרת, כשאדם נותן לדל, נותן מעצמו, אז הוא מרגיש שמחה. כשאדם שומר לעצמו, הוא מרגיש כל הזמן דיכאון. אבל יש סיפור קטן, אם יש זמן או שאין זמן. יהיה רצון, לפני המלוא שבע שמיים, שיזכה אותנו, שנזכה כולנו להיות מאוחדים, והקדוש ברוך הוא ישרה שכינתו עלינו, בלי הפסקה, ונזכה לראות בקרוב את האחדותנו ואת הצלחתנו, איך שאנחנו מתרוממים, והקדוש ברוך הוא יגאל אותנו על ידי אחדות ועל ידי אהבה ואחווה, שלום ורעות, וכן יהיה רצון, ונאמר אמן.